מהן אפשרויות עומדות בפנינו כאשר חברה שחייבת לנו כסף הפסיקה לפעול? הבעיה בהקשר זה היא בכך שאנחנו סיפקנו שירותים או מוצרים לחברה שהפסיקה את הפעילות שלה, ואנחנו לעולם לא נוכל לראות מן את הכסף. בעניין הזה, בתי משפט אמנם מפרידים בין מנהל נושא משרה בחברה לבין החברה, ולא נוטים בקלות להטיל אחריות אישית, אבל לא פעם קורה שאנחנו מצליחים להוכיח שמנהל נושא משרה בחברה השתמש לרעה בכסף של החברה, משך למשל לעצמו כספים בזמן שהחברה חייבת לנו כסף, או שהזמין בשם החברה שירותים או מוצרים כשהוא ידע שהיא לא תוכל לשלם, ואז נפתחת לנו הדלת להטיל עליו אחריות אישית ולראות גם את הכסף. גם בבתי דין לעבודה, כאשר מעסיק דרך חברה מפסיק לשלם לעובדים, לא פעם מצליחים לעשות מה שנקרא רמת מסך ולחייב את בעל המניות באופן אישי בחוב של החברה כאשר הוא נהג שלא בתום לב כלפי העובדים.